צד לצד. מהירות. עבודה רגילה, עובד רגיל. מכות כוח. כוח, קדימה. מכות בודדות, חזקות, כוח. כן, חזק. כן. עבודה רגילה. עובד מזוויות, קדימה, מזוויות. מהירות, רק מהירות עכשיו, קדימה. עובד, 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 מהר. רגיל, עובד רגיל, קדימה. עוד 20 שניות. רק בודדות חזקות, קדימה, רק כוח, כוח. כוח וזוויות, קדימה. עובד רגיל, קדימה, מסיים את הסיבוב. 10 שניות מסיים חזק, קדימה. סוף סיבוב, קדימה, חזק. סטופ.